לאורך כל הספר, רובוטים, מכשולים. יצאו עכשיו 12 ספרים. סדרת קרן אלפא, כל אחד מסלול. נושא אחר. תראי, כמה זמן. אתם יודעים איך בחרתי את הרעיון לכתוב את הספר? זה ספר שלך? שאלות בספר. שאלות בספר? ניסיתי לחשוב מה עוד אני יכול לכתוב שיהיה מעניין ומקורי. ועלה בדעתי רעיון להסתכל שוב מסביב. ראיתי את בני הצעיר אופיר חוזר הביתה מבית הספר, דבר ראשון מדליק את הטלוויזיה. יושב וצופה בטלוויזיה שעות על שעות. שניות, שמתי לב שהעיניים שלו כבר נראות בצורות מלבנים. כמו זה שהוא צופה כל הזמן בטלוויזיה, אבל אמרתי לעצמי, אם ילד הזה כל הזמן צופה בטלוויזיה, בטח יש עוד ילדים שאוהבים לראות הרבה טלוויזיה. החלטתי לכתוב סדרת ספרים על טלוויזיה, אבל מה אני מבין שהייתי ילד לא הייתה טלוויזיה? ביקשתי מאופיר שיראה לי, הוא התחיל להראות לי ערוצים, מנחים, תוכניות. ישבתי וכתבתי סדרת ספרים שמתרחשת משהו כמו ערוץ הילדים, אבל דמיוני, לגיל שלכם. שני מנחים מספרים כל הזמן בדיחות. יש תחרויות, אליפות הטריוויה, משימות נועדות, לחפש את המטמון. חוץ מזה שהספר יהיה מעניין, הם מסתבכים המנחים, פעם עם טרולים, פעם עם חייזרים, פעם עם מוחות רפאים. איך לקרוא לסדרה? קראתי לסדרה אקטיבי. אקטיבי זה מלא פעילות ופעולה. חוץ מזה אקטיבי, טיבי זה קיצור של טלוויזיה. עכשיו הייתי רוצה לקרוא לכם קטע מספר בסדרת אקטיבי, שמספר איך שני המנחים של ערוץ אקטיבי, יעל וגיל, עומדים להציג בפני הצופים את המתחרים בתחרות בפתרון תשבצים. גיל, ציינה יעל, אם אתה כזה מומחה בחיבור תשבצים, שבץ לי בבקשה מילה בת 7 אותיות שמתחילה באות פה וגם נגמרת באות פה. פרצוף, ניסה גיל. מה פתאום פרצוף תמה יעל? במילה פרצוף יש 5 אותיות, אני ביקשתי 7. אז אולי פרפרצוף, ניסה שוב. פרפרצוף? אין מילה כזו, נדע מה יעל. באמת? פרפרצוף זה פרפר ששותה צוף מהפרח, הסביר לי. גיל, תפסיק להמציא מילים שלא קיימות, דרשה ממנו יעל. אני יכול להמציא רק מילים שלא קיימות, צחה גיל. אם הן קיימות, אני לא יכול להמציא אותן כמישהו, כמו למשל אליעזר בן יהודה, כבר המציא אותן בעבר. עכשיו גיל, הבנת מה זה תשבץ? לא כל כך נשב גיל והוציא מילון כיס מכיסו. דווקא ניסיתי לחפש את המילה תשבץ במילון, אבל עוד לא מצאתי אותה. אחרי הרבה שעות הייתי צריך להפסיק לחפש, כי הזמן נגמר לי והגעתי רק לעוד סמך. גיל, נפלת על הראש נרתע יעל? כשמחפשים מילה במילון, לא קוראים את כל המילים מההתחלה. המילים במילון מסודרות לפי סדר אותיות א' ב'. כדי למצוא את המילה תשבץ, אתה צריך לגשת ישר לאותיו. מה באמת? המלכה פתח את המילון ונעלב. מה זה? המילון רוצה להגיד שאני חמור? חמור? מה פתאום חמור נדע מה יהיה? הנה תראי כרגיל, כתוב בפירוש מילון כיס לנוער. גיל כחייל, אתה בהחלט חמור כי כתוב מילון כיס לנוער. אם אני חמור, אני יכול להיות הכוכב של הסרט שרק. חייך גיל ודפדף במילון. ואם מדברים עלייך, מעניין מה כתוב במילון על המילה יעל. הנה, כתוב שזה בעל חיים. את זה כולם יודעים משרה יעל. זהו העוף הגדול ביותר בימינו. הוא לא יכול לעוף, אבל רץ הכי מהר בין העופות, מטיל את הביצים הגדולות ביותר, וחי באפריקה. בשעת סכנה, הוא ממהר לטמון את ראשו בחול, בדיוק כמוך! הוסיף בחיוך. מה הופתע יעל? זה מה שכתוב? היא הציצה על עמוד המעטים במילון וצריכה, גיל, במקום לקרוא מה כתוב על המילה יעל, אתה קראת מה כתוב על המילה יעל! מה באמת? פספסתי רק במילה אחת, תתעצל גיל ותיקן. יעל הוא בעל חיים עם קרניים, מסוג העיזים, שחי בהרים באזור ים המלח. תמיד טענתי שאת מתנהגת כמו העז. אני גם מוכן להתערב שאת נולדת במזל גדי. ואתה בטח נולדת במזל תוכי, כי אתה לא אומר שום דבר מקורי, החזירה לו יעל. את יודעת שאת מזכירה לי קצת את הארי, שגם הוא אוהב לפתור תשבצים שעל גיל? מה, את לא מכירה אותו? הארי פותר תשבצים. הארי פוטר תשבצים? חשבתי שהוא קוסם יעל. וצריך קוסם כדי לסגור את הפה שלך. קדימה גיל, המתחרים שלנו רוצים להתחיל בתחרות.
וכך הלאה, מי שקורא סדרה אקטיבית, נדמה לו שהוא צופה בטלוויזיה. קורא ספר, צוחק הרבה, 6 ספרים מסדרת אקטיבית. אתם יודעים, היום, לכתוב את הסדרה.